הפיצו, אני עובר לנושא חשוב, שאולי פגשתם אותו, הפיצו בציבור ערכה ללימוד הלכות צניעות, לא יודע למה זה נקרא ערכה, אבל זה השם, 40 יום של לימוד עצמי. יש שם הרבה דברים שצריכים להעיר עליהם, למרות שהכוונה שלהם היא טובה, באופן כללי, אבל יש דברים שבוודאי שהם לא רצויים. דרך אגב, עוד מעט נדבר על זה, על הדברים החדשים. למשל, בעמוד 19. בעמוד 19 הם כותבים ככה. מדברים על רוחב החצאית. אני אומר, לצערנו, הדברים האלה בדור שלנו, שאנשים לא מבינות את הצניעות באופן טבעי, צריכים שזה יהיה בדם. לא צריכים לכתוב בכמה סנטימטרים וכמה זה וכל מיני דברים, אבל בעוונותינו הרבים זה בקושי מקיימים. בכל אופן כותבים ככה. מחובת החצאית לחסות את צורת הירכיים בכל מצב ותנועה. לבישת חצאית שמסתירה במצב של עמידה ובמצב של הליכה או עלייה במדרגות עדיין ניכרת צורת הירכיים מנוגדת לכללי הצניעות הבסיסיים. וגם יש בה משום החטאת הרבים. טוב, חצאית אשר אינה מסווה את צורת הירכיים בשעת הליכה ועלייה במדרגות וכל תנועה מצויה, הרי היא בכלל בגד פרוץ. אף אם תזדהר שלא לעלות במדרגות לעיני אנשים. לעומת זאת, חצאית רחבה יותר, המסווה את צורת הירכיים בשעת הליכה ועלייה במדרגות, ואינה מסתירה כראוי בשעת עלייה לאוטובוס, אינה נקראת בשם בגד פרוץ. אך עליה להיזהר מאוד שלא לעלות לאוטובוס לעיני גברים. יש פה חילוק, תלוי. מה נקרא בגד פרוץ? אם זה בהליכה מצויה, דהיינו במדרגות. אבל אם זה לא במדרגות, אם זה רק עליה לאוטובוס, כנראה שזה רק לא שכיח, אז זה לא בגד פרוץ. אבל היא לא תעלה לאוטובוס לעיני גברים. אני חושב דבר כזה, אסור להגיד דבר כזה, זה נראה לי לא יסונות. מה היא תעשה? תחכה לאוטובוס השני? מה היא תעשה? תסתכל, תראה שגברים לא רואים אותה. איך מפרסם את דבר כזה? פה, אם היו כותבים את זה בהערה למטה כדי להסביר הגדרות, מה פרוץ, מה לא פרוץ, אני מבין, כדי להגדיר, זה לא פרוץ, בסדר, זה ג'הנום 100 שנה וזה 50 שנה, בסדר, זה... אבל זה אסור, אז מה נכנסים פה להגדרה בלבול כזה? כבר לא מדבר על זה שממש מדברים פה על העניין של הכיסוי של הרגל, החצאית, שזה ממש ראיתי שממש התווכחו רבנים עד כמה החצאית תכסה, עד חצי השוק, עד הקרסול, 10 סנטימטר מעל הקרסול. ויכוחים, הרב הזה אומר לא, אל תגיד שהתחיל לכסות עד הקרסול, כי אז זה כמו ערביות, כמו נזירות. מובן, יש כאלה שחושבים שאם עושים דברים שצילומו כאלה זה, כביכול שזה כמו אומות העולם. רוצה להגיד שלצערנו זה בדיוק הפוך. תראו, כתוב אצל רחל אמנו, והנה רחל ביתו בואו עם הסון. מה זה בואו עם הסון? כמו זה פירוש הפלא ופלא. כותב הגאון רבנו יוסף חיים בספר עוד יוסף חי. מה זה באה עם הצון? תיבת עם דייגה. הייתה רחל הולכת בתוך הצון. שמעתם? היא רועה. איך הרועים הולכים? הרועים הולכים מאחורה, להשגיח על הצון. היא הלכה בפנים, באמצע. למה? היא לא הלכה אחריהם כמנהג הרועים שהולכים אחרי הצון, כדי להשגיח עליהם פני יחטפו מהם או יזיקו להם. הרועי יותר לשמור. היא הייתה הולכת בכלל שהייתה מוקפת מן הצועה מכל צדדיה, כדי שיתכסו הפסיעות הנאות שלה בצון מכל צד. שלא יראו את הרגליים. ולא יהיה נראה לה עוברים ולשבים חצי התחתון של הגופה משום צניעות. כן? מובן, זה פסיעות נאות, כמו זה מסכת הגמרא בעבודה זרה, שביתו של רבי חנינא בן תוריון נענשה כמה נאות פסיעותיו של הריבו זה. מובן, אז תראו, אז בעצם ככה מסתבר שבזמנם הלכו מכוסים עד למטה, כי זה מפורש בגמרא מסכת שבת.
כתוב, חסי הירעה העדפה תסרח על אחרי המשכון, גמרא מסכת שבת אומרת דף צדיק ח' סוף עמוד ב', למה המשכן דומה? לאישו שמהלכת בשוק ושפולהו מהלכים אחריו. אומר רש"י, שולה בגודהו, ככה הייתה יריעה של אחריו נגררת בארץ. טוב, אני חושב, אולי עלולים פה לטעות, לא שפירושו שכל הזמן הלכו שהבגד נגרר על הארץ. הכוונה, בגלל שהבגד כל כך ארוך, לפעמים הוא נגרר בארץ. מובן. אבל בכל אופן זה ארוך עד למטה. אז בזמן רחל ממנו, ככה הלכו, מסתמה, כי כתוב בזמן המשכן. אז ורחל ממנו גם זה לא הספיק לה. ועשתה של ללכת בתוך הצאן כדי שלא יראו את הרגליים. נו. והיום באים ואומרים לנו שזה ערביות, ואסור שהחרדיות ככה ילכו. רחמנא לישראל. מאיפה הקשקושים האלה? הגמרא אומרת על בגדי כהונה מסכת זבחים דף י"ח. אם הוא עבד, אם כהן עבד שהבגדים שלו מרושלים, מסולקים, משוחקים, עבודה כשרה. מה זה מרושלים? נגררים בקרקע. אז הכהן גם כן, הבגד שלו ארוך, אז אם זה נגרר בקרקע זה כן. אגב, בדף י"ח שם כתוב, סילגון על ידי אבנט, ברשע שכדרך שהאנשים עושות, אז כאילו, מובן שזה לפעמים עלול להיות שזה מרושל, נגרר בקרקע. עוד דבר, בכלל, היום בכלל, אין זמן לדבר על הנושא הזה, אבל חושבים היום שרעלה, פעם, זה כאילו כביכול ערביות, וכאילו כביכול חס ושלום, אפילו, לא, אין לי, אולי בהזדמנות אני ארחיב יותר, לא רוצה להגיד דברים אולי שלא יקלטו בצורה נכונה. אומר שהוא פעם, תשמעו איך הבעל בן איש חי, איך גדול מגדולי ישראל שחי בארצות שיש שם צניעות, איך הוא הבין, הפוך מהמושגים שהם חושבים בדיוק הפוך. אני כבר לא מדבר שיש לזה מקורות לכיסוי של הפנים כבר בנביאים, בישעיה, בשיר השירים, זה לפי המפרשים קצת מתח, הסברתי את זה בעיני יצחק בחלק שישי. תשמעו מה אומר, הוא אומר, איך יכול להיות שרחל ממנו הייתה רועה? איפה הצניעות? רחל רועה? איך ייתכן דבר כזה? קשה איך רחל ממנו עליה השלום שהייתה צנועה, הסכימה להיות רועה. תשמעו מה עונה, עוד יוסף חי. היא הייתה לובשת על הפנים שלה מסווה שהוא סודר מנוקב נקבים קטנים, באופן שהיא הייתה רועה ואינה נראית. הוא אומר, אסמכתו לדבר. ורחל באה עם אסונה של רעביה כרעה היא. למה יש פסיק? ורחל באה. יש שם פסיק, אפשר להגיד. ורחל באה, כמו שיש פסוק, כמו שכתוב למשל. והשמש באה. מה לא זה רחל באה? למה יש פסיק? להגיד שיש הפסק בין הפנים שלו לבין מראה עיניים של האנשים. טוב, בכל אופן, זה רק להסביר כדי שלא, לצערנו, היום חושבים שהדברים האלה זה כביכול של אומות העולם, זה לא תרבות של עם ישראל, זה לא מתאים. צריכים לדעת, בעוונותינו הרבים, הפוך. הם למדו את הצניעות מאיתנו, ובעוונותינו הרבים, באירופה, בדורות ירדו והתקלקלו, הם ממשיכים את המסורת של עם ישראל מדורי דורות, למדו מאיתנו, כמו הרבה דברים שלקחו מעם ישראל, ובעוונותינו הרבים זה דברים שהשתכחו. אולי עוד נקודה אחת, תראו, בעמוד 35, מי שיש לו את הערכה הזאת, אני חושב הוא חייב לתקן את זה, כי זה, שוב פעם, זה חייב צריך להתריע על זה. תראו, היוצאת מבוסמת לרשות הרבים, עלולה מאוד להכשיל בני אדם באיסור זה. ואין די מילים לתאר את גודל הנזק הטמון בכך. נו, יפה מאוד, עד פה זה טוב. אסור לצאת לאישה מבוסמת. כל דבר העשוי להפיץ ריח נעים, יש להשתמש בו זמן מה, כרבע שעה לפני היציאה מהבית. וקל וחומר שאין להשתמש בו בקרבת זרים, כגון קרם ידיים. מה הבאנו מזה? שלפני שהיא תצא מהבית, רבע שעה תשים את הבושם, ואחר כך זה כבר יתנדף. שעה, שעתיים הוא לא מתנדב בזמן. יפה מאוד, בטח, אבל אולי כמה שעות לא יתנדף. כן, כי אינדף עשן תנדף, כן. זה, שוב פעם, זה הטעיה. האמת, אני לא יודע, אני מקווה שזה לא מכוון בטעות. הם לא התכוונו לזה, אבל הם נתנו פה פתח מכשול להכשיר את הרבים. הם כתבו על בושם שזה מזיק. אחר כך כתבו כל דבר עשוי להפיץ ריח. הם מתכוונים כזה על דאודורנט, על קרם ידיים, מה שכתבו בסוף, על דברים שאין להם כל כך ריח חזק. סבון מסוים, שאולי, גם זה אני לא יודע אם זה נכון. הם חזקים שעה, שעתיים. אם זה חזק, אתה צודק, אבל בושם, אני חושב שיכול להיות אפילו כמה שעות. טוב, אז זה חמור מאוד. טוב, אבל לזכותם ייאמר,
אני לא יודע מי כתב את הדברים האלה, אבל מי שקשור לנושא הזה זה הרב אהרון רוז, הרב של קופת חולים, אז הוא כתב לנו מכתב בנושא הזה. אז א', שמחתי שהוא כותב שבעניין הערכה לצניעות הוצאנו כמה מהדורות ונכתבו הרבה תיקוני הלכות, והוא שולח את המהדורה האחרונה שאותי. עוד לא ראיתי את זה, אבל אני מקווה שהדברים האלה תוקנו וכן וכיוצא בזה. בקשר לעמוד החצאית, מה שכתבתי קודם, אני לא מובן פה מה התשובה. אבל תשמעו, מה הוא כותב על הבושם? במהדורה שתצא לאור בשפת יידיש, לא מוזכר רבע שעה, יש איסור חמור לצאת לירושלים רבים ובושם ומכשילה בזאת את הרבים. אין מילים להסבר את האיסור החמור שהיא עוברת בזה. כל דבר שיש בו ריח כגון קרם ידיים, יש להימנע מלעשות זאת עם היצר הרע. טוב, ברוך השם. אבל זה במהדורה ביידיש. אתם יודעים מה ביידיש? כי זה מיועד לציבור בירושלים, ליישוב הישן. וההלכה הזאת היא רק למחמירים כאילו. זה הדבר שצריך לכתוב לכולם. זה ברור שזה מכשול גדול. אבל תשמעו רבותיי, אני רוצה רק להגיד לכם, הדבר חשוב, אולי כדאי לדעת את זה. הוא כתב לי פה דבר שצריכים לדעת אותו. בנושא הנידוש מאוד בקרב הציבור החרדי בעניין הפאה הנוכרית. אני כתבתי להם במכתב שבעמוד 33 ניכר שלא מעודדים את המטפחת. הם כתבו על המטפחת ככה, בסופו רבו וכובד ראש, כאילו, לא מעבילה, כאילו, ומה מדגישים שזה לא יהיה מטפחת צבעונית, שלא יצאו שערות, כאילו כביכול יש עבירות בזה, כאילו יש בזה מכשולים. ומצד שני, פאה נוכרית כביכול שזה מצווה, כאילו כביכול, ומה לעשות, שיש מתירים את זה. תשמעו אבל מה כתוב פה. שמו, אבל בעוונותינו הרבים יצר הרע התלבש על העניין הזה ותשמעו טוב. בעניין הפאה הנוכרית, זה נכון שיש מגדולי ישראל זה סוכר ולהיבדל לחיים טובים, חיים איתנו על אורך ימים ושנים, שאסרו את הפאה מכל וכל. וככה ידוע שדעת מרן הגריש אלישיב לא הייתה נוחה מהפאות, כי בצעירותו כמעט הוא לא ראה כהנה. עכשיו הוא מוסיף פה משהו. היו אנשים שתמיד אמרו לי שהרבנית מלצר, אשת הגאון רבי יסר זלמן מלצר, הלכה עם פאה. ובפאה כמו שהולכים היום, מי לנו גדול ממנו? ואנחנו תלמידי עץ חיים, הולכים בדרכה, תלמידי של ישיבת עץ חיים בירושלים, ישיבה של הירושלמים. טוב, הוא לא יכול להתמודד מול הטענה הזאת. עד שנזדמן לי לאחרונה באחד הספרים שיצאו בחודשים האלו לאור, ושם הופיעה תמונת הרבנית עם פאה. הוא כנראה מתכוון לספר הרבן של כל בני הגולה, ספר על הגרח מבריסק, זה בזכות הרב מירון כהן. אז אני חושב ששם על זה הוא מדבר. הוא אומר, אבל הפאה כזאת עשרות שנים לא קיימת, היא לא נראית בכלל כמו הפאות של היום. אלו הולכות שבפאות של היום זה משהו חדש, לא כמותם בדורות. בקיצור זה שקר וחזר, אנשים מביאים סיפורים שהרב ההוא אשתו לך ככה הייתה פאה של קש, מה שהיו בדורות ההם שבאו מאירופה, מרוסיה, שם היה אסור ללכת מטפחת. אז אמרו טוב, בדיעבד יהיה כבר פאה שלא נורא. תשמעו, לפני עשור הייתי בחוץ לארץ, נכנסתי אצל הרבנים המשפיעים תורה ויראת שמיים, ודיברנו על עניין הפאה. שמעת הרבנית, שמעו מה היא אומרת. אם הרבנים יגידו להוריד את הפאה, הוריד. שמעתם מה היא אומרת? אם הרבנים יגידו להוריד את הפאה, בסדר, אנחנו נוריד. אתם יודעים מה הפירוש? נוריד, זהו. נשאר בלי כלום. נוריד את הפאה. ככה. אם הרבנים יגידו להוריד את הפאה, אז נוריד אותה. ונשאר בגילוי ראש, אמרנו על הסרט. הוא אומר, הבנתי עכשיו מדוע הרב אלישיב לא רצה לאסור את הפאות לגמרי, כי הוא ידע שיש הרבה נשים ברחבי העולם שהורידו את הפאות לגמרי, ועלו עליכם לא ילבשו כיסוי אחר בכלל. מכאן אחריות לנושא הזה, עוד צד למטבע. טוב, זה רק כדי להבין איך אומרים את החומרה של הנושא, ולצערנו, שכביכול הם יחו, לצערנו שיש כאלה שהעניין של הפאה אצלם זה עוד הם נשייכים לציבור החרדי. כנראה הם ילכו, אז אם היא כבר תלך, מטפחת היא לא מוטסים בשום פונים ואבן. ואם כן חס ושלום כבר יצאה מהמחנה החרדי, מי יודע עכשיו, כבר לאיזה, תגיע לאחד ממדורי ג'הנם, לאיזה לגול תחתית, אז כבר אולי רוצים לשמור על המסגרת פחות או יותר, אבל צריכים להבין שאף אחד לא ילמד מזה יותר ולא יגידו שהתירו כפושים את הדבר, שהדבר נעשה שלא ברצון חכמים, וירא שמיים, שזה כמו שדיברנו בזמנו,
כל מי שמבין שהדבר אסור, זה לא יעזור לו שיתעלה באיזה אחרים שמתירים, כי אתה מבין שזה לא רצון השם, רצון השם שזה יהיה מכוסה.